מנצחים יחד בערוץ 20, אני שמעון ריקלין, איתי ערב טוב, מיכאל דבורין, עורך דין, עידית סילמן, ראית, התחלתי איתו הפעם, חברת כנסת לשעבר, אולי בהווה, אנחנו בערבו של יום הזיכרון, מבחינתי אני יכול להגיד, אני תכף אשאל אתכם גם מה זה אומר לכם, אולי היום הכי קדוש בשנה, מהקדושים בשנה, הוא יום קדוש בעיניי, כי זה היום שבאמת אותם חללי צה"ל, במותם ציוו לנו את החיים וציוו לנו את מדינת ישראל. זה נשמע מילים נמלצות, אבל זו באמת האמת. בזכות האנשים האלה אנחנו קיימים פה. נתחיל איתך, עידית, מה זה בשבילכם הזיכרון? אז האמת שבשלוש שנים האחרונות יצא לי אפילו קצת יותר ללוות את אותו מאבק להשבת השבועים והנעדרים, שזה האזרחים והחיילים שבאמת עדיין נמצאים בשבי חמאס. אז כל יום כזה, בוודאי לאור הפעילות שאנחנו גם עושים כל השנה, מחזיר אותי לאותו מקום, לאותו מקום שעדיין יש לנו מחויבות ועדיין יש לנו את מי להחזיר, וזה באמת הערבות ההדדית וזה האחדות, לא מכבסת מילים, אלא לגמרי אמיתי על השולחן, שאנחנו מחויבים לה. אז זה גם עד שלא נחזיר את כולם, לא תם ונשלם. בוודאי. מיכאל, מה זה בשולחן הזיכרון? קודם כל זה יום עצוב, עצוב מאוד, אני גם, אתה יודע, יום כבד, אתה נזכר בחברים, באנשים שהכרת ולאורך החיים והלכו, בכמעטים שאתה יכולת, אתה יודע, ללכת, או חברים שלך שהיו מאוד... איפה שירת, אגב? שירתי בגבעתי, הפצעתי גם בלבנון, אחרי זה עשיתי בילויים הרבה מאוד שנים. שמע, ההבדל בין לחיות, כן, לבין להיות בקבר, סליחה לביטוי, לפעמים זה כמה מילימטרים, כמה סנטימטרים, ואתה יודע, פשוט זה חוסר מזל למי שלא איתנו היום, ומזל למי שכן, וצריך להבין את הנושא הזה של שבריריות החיים, וזה, ביום הזיכרון זה טוב להיזכר בזה. טוב, אנחנו עדיין לא נכנס עם הזיכרון, אנחנו נעסק פה בתוכנית צופים יקרים גם בנושאים הפוליטיים, המשפטיים, כמובן בצילו של היום החשוב, ואני אומר הקדוש הזה. מיכאל, אני רוצה, אתה גם עורך דין כמובן, הנה את הסרטון היום. בעיקר. אבל בעיקר? בעיקר. כן. לא, חשבתי שתגיד בעיקר לוחם מול מה שקורה עכשיו בשנים האחרונות. דווקא עורך דין בעיניי זה פחות, אבל בסדר. מר דבורין, אם אפשר לקרוא לך, זה בסדר. מר ריקלין, אנחנו לא נקרא מסורת. תודה רבה, זה מסורת ארוכה, נכון? תשמע, הסיפור האחרון בין דן אלדד, ממלא מקום פרקליט המדינה, למנדלבליט, אתה בעצם אומר, מנדלבליט נמצא בניגוד עניינים. נכון. בוא תסביר לצופים שלנו מהו ניגוד העניינים הזה, כי לא כולם, אנשים חושבים שזה משהו למעלה לא ברור. אני אנסה להסביר במילים פשוטות. עד רבה. דן אלדד התחיל באיזושהי בדיקה שקשורה לאופן שבו נסגר התיק של מנדלבליט, אנשים שנטלו בזה חלק, האופן שבו זה תויק. אגב, אחרי שאילתה שהוא קיבל, וזה עניין מבורך, שסוף סוף התחילו גם לענות על שאלות, ולא רק, אתה יודע, לעשות אפיפונים מהשאלות שלא נוחות. ואז מנדלבליט פתאום רצה להקדים תרופה למכה, תרתי משמע, ומהר מהר לשחרר את המכתב המאוד מאוד קשה ו... ואפילו עם כמעט נעצות, כן, נגד דן אלדד, שהוא שומר סף בדיוק כמוהו, ואני חשבתי שלא תוקפים שומרי סף. ואז אתה מסתכל ואתה אומר, רגע, מה ניסה מנדלבליט לעשות? הוא ניסה לסכל בדיקה שדן אלדד לגביו, בעניין שקשור אליו. אתה אומר עצמך, רגע, אותו מנדלבליט, אם היה מדובר באיזה שר שמנסה לסכל בדיקה לגביו, או אם היה מדובר בראש עיר, או כל איש ציבור, לא חשוב, גם מסוג זין, סליחה על הביטוי, האם הוא גם היה מפעיל סטנדרט כפול כזה, ומנסה לסכל את הבדיקה. במילים אחרות, מנדלבליט נמצא בניגוד עניינים אמיתי, ואסור לו, ואסור היה לו להתעסק בכלל במינוי של דן אלדד, במינוי של אנשים אחרים במקום דן אלדד, בסדר? הוא לגמרי היה צריך להדיר את עצמו, ועצם זה שהוא בחר להיכנס עם הידיים והרגליים, עצם זה שהוא בחר בעצמו, לשים את עצמו בחזית, מעלה הרבה מאוד סימני שאלה על ההתנהלות של מנדלבליט. תסלח לי, אני לא איש על קונספירציות גדול, אבל אם אתה צודק בטענות שלך, וזה לא רק אתה, הטענות הזו נשמעת מהרבה אנשים. כן. האם מנדלבליט יכל לקבל החלטות בנושא נתניהו, כאשר לכאורה הוא נמצא בסוג של מצב של סחיטה מצד אנשים שהוא פוחד, שיפתחו עליו? אני לא רוצה להיכנס, המילים היפים... יוסי פוקס אתמול היה פה אתמול, עורך דין מכובד, זה מה שהוא אמר. עורך דין מכובד, עורך דין ותיק, אני תמיד מפחד מההגדרות האלה, הנוקשות, סחיטה וכו', אבל אפשר לומר שמנדלבליט מצא את עצמו בעמדה מאוד בעייתית. כי האנשים שסגרו לו את התיק מחוסר אשמה,
האנשים ש... והיום מתפרסם גם במידה ש... שגם הסגירה מחוסר אשמה לא נעשתה כמו שנעשית לכל אזרח, אלא באיזה מין מחשכים טיפה, בלי החלט, הוחלט שלא להחליט באופן פורמלי, מה זה הוחלט? אם הוחלט אז זה פורמלי, ומה זה לא להחליט? זאת אומרת, פה עוד פעם שמרו לחבר'ה מה שנקרא בפנים, אבל בסופו של דבר אני אומר, אם מנדלבליט מצא את עצמו במצב שהוא חייב לאנשים שכפופים לו, ואז הם באים ואומרים לו, תעשה דברים, מה זה האמירה הזאת שרק מבחינה מידתיות וכל הזה, לך... רק עורך דין אחד יכול להיות פרקליט המדינה? תגיד לי, איפה זה נשמע כזה? זה לא סתם עורך דין, אלא זה ש... שדאג לסגור לו. וצריך להגיד, דן אלדד כנראה היה בצד השני עם ויינשטיין, הוא כנראה היה נגדו. זה מה שאני מבין. שוב, אני נדמה לי שזה פורסם באיזה מקום. צריך לזכור גם עוד דבר, ש... שבסוף החקירות נתניהו, ואני תמיד חוזר לזה, ואני לא, ולא אפסיק, איך התחיל תיק 1000? כן, באותה תוכנית עם דנה וייס, המיתולוגית שהיא פגשה אותו ברחוב וכו', וגרסת מקורבי מנדלבליט, מספרים שזה התחיל מאיזה שאריות של ביביטוס, ועם אחרות אפילו לא מתלונה, זה הם התחילו ביוזמתם. ואני תמיד שואל את עצמי, מי לחץ על הגז? מי היה הראשון שאמר, כן, יאללה, בוא נפתח בחקירה נגד ראש ממשלה. מי לדעתך? לא יודע. מיכאל, אני מכיר את החיוך שלך הזה, מר דבורין. מר דבורין, מי לדעתך? שמע, תן לי עוד ראשונה. לא, יש דברים שפורסמו, שמני יצחקי, יזם מעקב וכו' וכו'. מי נמצא מאחורי, מי אולי אפילו הזמין את תיק 1000, זה תזמין אותי פעם אחרת. בוא נעשה שנייה צירה, כי נמצא איתנו רן רזניק על הקו. רן רזניק, ערב טוב לך. אלן, ערב טוב. אתה רגוע היום יותר מאשר אתמול? יחסית. יחסית, אני שמח. בוא נתחיל, יפה. אוקיי, מה מצב הקורונה במדינת ישראל נכון לעכשיו? המצב הולך ומשתפר, ירידה בכמות המונשמים, התמתנות בכמות החולים הקשים, חזרה בכל בתי החולים בישראל, החל מיום ראשון הקרוב, ובחלק מבתי החולים כבר ממש היום, לניתוחים מתוכננים לא דחופים, חזרה לשתפר. רן, תיקח את הטלפון ליד, אומרים לי, כדי שישמעו אותך יותר טוב. אתה שומע אותי? אני עכשיו שומע. תיקח את הטלפון ליד שישמעו אותך יותר טוב. לא בדיבורית. אני לא בדיבורית ולא ברמקול ולא בכלום. אוקיי. אוקיי, שומעים טוב? בסדר גמור. זה פשוט פה מההנהלה הטכנית. יש לנו צוות מיוחד שבודק את ה... כן, אתה יכול להמשיך. אז המצב הוא טוב, התמתנות, וזה מאפשר את המשך היציאה מהסגר, את המשך היציאה מהגבלות. כן, אבל לצד זה רן, אנחנו שומעים דיווחים מאוד מדהיגים, נדמה לי מאנגליה, שמדברים על כך שיש מוטציה של וירוס שיכולה להדביק ילדים? נכון, יש דיווחים על הדבקות בילדים, ויש גם את הדיווח בישראל, לא דיברנו על זה באמת עכשיו, על ילדה בת 11, מאושפזת במצב קשה בבית חולים רמב"ם בחיפה, ילדה, שמצבה הוחמר מאוד, והיא במצב קשה בבית חולים רמב"ם בחיפה. נאחל הבריאות ונקווה שהכל יסתדר, אבל זה רק מראה שזה עלול להיות מסוכן גם בילדים, וזה מוביל אותנו לרצון, לכוונה לפתוח את בתי הספר בהדרגה, ולאט החל מיום ראשון. עידית. אז כן, האמת שאני משתתפת לדברים שאתה אומר, רן, כי באמת צריך לזכור וצריך שאזרחי מדינת ישראל יזכרו שלמרות ההקלות שבעצם מביאים להם כרגע, לא השתנתה שום תמונת המצב. זה לא שיש לנו תרופה או חיסון, והאחריות האישית צריכה לעלות כאן מדרגה, ואנשים צריכים לזכור שהם צריכים להקפיד. ככל הנראה אנחנו נראה את ההשפעות של ההקלות האלה רק עוד שבועיים, ואכן, נכון. כמו שאמר השר נפתלי בנט, זה המטרה לבחון בכל שבועיים. גם כשדיברו על לפתוח את מערכת החינוך ביום ראשון הקרוב, הם אומרים, זה לא ייבדק אחרי שבועיים, זה כבר ביום שישי העוקב, שלאחר מכן ייבדק ויראו מה המצב. וצריך לזכור שעצם העובדה שיש הקלות, זה לא אומר שזה מיועד לכל האוכלוסייה. יש כאן אחריות אישית גדולה מאוד. היא התחילה את זה כשאלה, היא גמרה את זה כנאום בכנסת. רן, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך, יפה מאוד, יפה מאוד, זה חשוב, דברים חשובים מאוד. מחיאות כפיים במליאה. לא, אני מאמינה שרן מסכים איתי. ברור שרן מסכים איתך. כולנו מסכים, אני חותם על כל מילה. חותם על כל מילה, יפה. תעביר לנו את זה אחרי זה בפקס. תשמע, רן, אני שוב אומר, אני מסכים כל החלטות הממשלה, אני חושב שנתניהו ובר סימן טוב שיחקו אותה 100%. אחרי שאנחנו אומרים את זה, האם יכול להיות שאנחנו צריכים להיות יותר צנועים לגבי המושג קורונה, שאנחנו עדיין לא מבינים באמת מה קורה,
האם יכול להיות שהמוטציה הזאת עולה באקספוננט, כמו שדיברנו, אבל גם יורדת באקספוננט, לא רק בגלל מעשי בני אדם, הם חשובים, אני לא בא להפר את זה, אלא גם בגלל שזה אופי הווירוס, ונכון, הנגיף, וגם נכון לחשב, אנחנו בעצם לא מבינים מול מה אנחנו מתעסקים. נכון, אבל דווקא בגלל זה, בגלל, אם תרצה הצניעות הזאת, אנחנו צריכים להיות נורא נורא זהירים. בר סימנטוב הגדיר את המצב לפני שבועיים שלושה, כמלחמה בערפל קו סמית, בתוך שדה מוקשים. אנחנו עוקים מידה של סמיכות, ובתוך, מעל שדה מוקשים. ולכן, בשדה מוקשים הזה, כשפותחים את בתי הספר, בהדרגה ביום ראשון, זה מסוכן. אולי זה הכרחי, אבל זה מסוכן. ולכן, יכול להיות כל שלב, יכול להיות בכל שלב אחורה. תגיד לי, כמה מוטרדים בממשלה ובמשרד הבריאות מה... נקרא לזה ביטויי איזם באזרחות הישראלית, ראינו אתמול לימות אלים בשוק מחנה יהודה, שמענו על התאבדות בשוק שלא ברור למה היא מיוחסת, אבל עדיין, בכל אופן, התאבדות של סוחרים בשוק מחנה יהודה, אנחנו רואים פה ושם ביטויי כעס והתנגדות, אגב, לא רק בישראל, פורצים מימותים כאלה גם בעולם כולו, נכון, האם ממשלת ישראל, נכון, גם בארצות הברית, האם ממשלת ישראל לוקחת את זה בחשבון כשהיא משחררת את היד מהאמבריקס? אני חושב שכן, זאת אחת הסיבות, לאו דווקא גילויים של מחאה קשה, שזה קשה מאוד, אלא גם את המצוקה החברתית, האישית, המשפחתית והכלכלית, הכל כך קשים, שכל הזמן מזהירים שהם עלולים להיות, או המצוקה עלולה להיות יותר קשה מהקורונה עצמה. ובהחלט לוקחים את זה בחשבון, אבל גם לוקחים בחשבון שאם חלילה יהיה מצב, או אם נגיע למצב שלמרבה השמחה ובעזרת השם לא הגענו אליו, כמו בניו יורק, איטליה וכולי, אז התגמד, או עלול להתגמד מול המצוקות הכלכליות. לכן האיזון הזה הוא כל כך קשה לעשות אותו. כן, לסיום בוא תעדכן את הצופים שלנו, מתי נכנס הסגר? כי יש בזה תמיד בלבול. מתי נכנס, מתי הוא מתחיל, מתי זה יוצא? אוקיי, לפי ההוראות של משרד הבריאות זה מתחיל מחר ב-5, 17:00, ומסתיים למחרת יום העצמאות ביום רביעי ב-20:00, 20:00 בערב. אלה שעות הסגר שדומה למה שהיה בליל הסדר וחג שני. ומחר, ודובר על זה רבות, איסור כניסה לבתי העלמין, בצורה יוצאת אופן וקיצונית, חסרת תקדים, אבל זה מה שקורה מחר. רן רזניק, הצלחנו להעביר היום בלי לריב. תודה רבה לך. ערב טוב. טוב, בואו נעבור לפוליטי, אני ממשיך איתך תכף במשפטי. אתה רוצה להראות לנו את הסרטון, יונתן, של תמר זנדברג? יש לנו אותו? יאללה, קדימה. בואו נראה אותו היום מהכנסת. לא, תעשה לפעם שלישית, לצאת החוצה בבקשה. אני לא יוצאת החוצה. תצא החוצה בבקשה. לא, אני לא יוצאת החוצה. את אפשרי לקיים דיון, תצא החוצה בבקשה. אתה לא מתקזים לגמרי שלא מאפשר. את לא מאפשרת לי. את מפוצצת דיונים, תצא החוצה. אני לא מפוצצת, אני לא יוצאת. לא, אני לא יוצאת. סליחה, אל תגיבי, אל תגיבי. תצא החוצה. לא, אני לא... אל תתאבדי עם סדרנים, תצא החוצה. תצא החוצה. אל תגיבי, אל תגיבי. לא, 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 כאן יהיה דיון, סליחה. בבקשה. לא. מה היא עשתה שאתה מוציא אותה איתה? לא, אל תגיבי. תצא החוצה בבקשה. לא, לא, לא. תצא החוצה. תמר, תצא החוצה. לא יוצאת החוצה. תצא החוצה. אני לא יוצאת החוצה. תצא אותה החוצה בבקשה. אני לא יוצאת החוצה. תצא אותה החוצה בבקשה. לא, לא, לא בכוח. לא בכוח. תמונות קשות. עידית, את היית חברת כנסת, מה קורה פה? מה אנחנו רואים? לא, אכן תמונות הצגה קשות. הצגה או מה? אני חושבת שכל מה שמתנהל באמת, יש איזו תחושה של קרקס בדברים מסוימים, אבל צריך לזכור שזה באמת איזשהו מאבק, והאופוזיציה פה מנהלת מאבק גדול, ואומרת את כל מה שהיא יכולה להגיד. גם דברי הסתה וסינה, אגב, שהם נמצאים על השולחן כל הזמן, גם עם האמירות שאחר כך הוא נאלץ לתקן אותם, יאיר לפיד, להגיד מצד אחד שהוא יבוא ויתמוך, אחר כך... אגב, אני חייב להגיד לכם... לא, מה שליברמן בא ואומר לו. סליחה, הזכרת את יאיר לפיד. יאיר לפיד אמר היום שכל העולם היה ערוך ומוכן לקורונה, חוץ ממדינה אחת, מדינת ישראל. איך הוא יכול להגיד? לאור הנתונים, תראה, זה מתחבר להרבה אמירות שלו, שהוא אומר בתקופה האחרונה, ושהוא גם יוצא להפגין בלי הקפדה יתרה על נהלים. אני חושבת שאיפשהו הוא איבד את הדרך. דבורה, אני רוצה לעזור לך בקטע המשפטי. תשמע,
בסוף הציבור לא מבין על מה אנחנו מדברים, ואת כל הפלפולים. יש תחושה שהמערכת המשפטית, יש שם כל מיני, אני אקרא לזה, מאורות נחשים כאלה ואחרות, סליחה על הדימויים. ואנחנו, זה, הם שולטים פה בהכל, ואנחנו יכולים לדבר עד מחר. אנחנו לא משנים כלום, דבורים. צריך לבוא ולהגיד אפילו את הדברים בצורה יותר חדה. בבקשה. בג"ץ הוא כמו מפלגה פוליטית. אם תרצה, הוא אפילו יותר מזה. הוא כמעט האופוזיציה היחידה והכי אפקטיבית בוודאי, כי בכל זאת ההחלטה שלו היא מנצחת, כן, את מה שהממשלה רוצה לעשות. ובמובן הזה, אתה מסתכל ואתה אומר, אני צריך להתייחס אליו כיריב פוליטי? מה זה אומר, כן? כי בסוף העתירות מגיעות אליו. זה מצב אבסורדי. כן, אבל לשם הגענו. ותראה אפילו את ההחלטה אתמול. בואו מן הימין לא נכשל פה. נכשל בענק. בכנות. נכשל בענק. יותר מ-10 שנים אנחנו שולטים. בוא אני אגיד לך שזה לא מספיק רק לשלוט. כי בסוף אתה צריך גם, אתה יודע, זה מתחיל מההריסה. לא, מתחיל מההריסה. גם, אתה יודע, סטודנטים נכנסים לפקולטה למשפטים, כמעט ואין להם סיכוי לצאת שמרנים. כן? באמריקה יש תרבות של שמרנות, יש אוניברסיטאות, מכללות, עיתונים, פה אין לך כלום. אז סתם להביא מישהו דתי כדוגמה, או כאילו שנחשב משהו, זה לא מספיק. כי כל השיח הוא אחר לגמרי. אין לו את המסד האינטלקטואלי להתמודד עם כמה שאלות זה, תגידו, וזה אחד כמו אהרון ברק, או האנציקלופדיה שהוא הניח שם לפני שהוא הלך, כן? או העוגן הזה שהוא שם, אתה לא יכול סתם להתמודד, אתה צריך ממש לחזור ליסודות, ולכן כשאומרים לי, אם הימין היה שולט בוועדה בחירת שופטים, זה לא היה נראה ככה, אז עם כל הכבוד, נכון שזה עדיף לשלוט בוועדה בחירת שופטים, ראית מה אוחנה אחד הצליח לעשות בכמה חודשים, כן? של מינוי זמני אפילו, אבל עדיין, חבר'ה, קצת צניעות, יש לנו הרבה עבודה. מיכאל דבורין, עורך דין, כל הכבוד, תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב. נצא לפרסמות, תכף נשוב. שואה מסאווה, ראש עיריית טייבה. אהלן, סבא לי כל המאזינים. אני רוצה לברך אותך קודם כל בפתיחה, בחג שמח ורמדאן כרים. רמדאן כרים, כולם מתוק חייב. שואה, אני, שואה, מה אמרת עכשיו, קול? ניסיתי, אתה יודע, אבל בוא, לקחת אותי רחוק מדי. חג שמח. חג שמח. תשמע, ליטל שמש עובדת פה, היא עושה אצלכם מילואים, היא סיפרה לנו איך אתם מתמודדים שם בטייבה, עם הקורונה, הבנתי שיש אצלכם שכונה בדואית, שיש שם כ-40 חולים. מה קורה עם זה? יש התפרצות בעיר או רק בשכונה? מה המצב בטייבה? קודם כל, בוא נתחיל במה שאמרת. א', אין 40 בשכונה ואין 30 אפילו. אוקיי. היה איזה אירוע חברתי בשכונה שאנחנו קוראים לשכונת הבדואים, שהיא דרומית-מערבית לעיר. היה שם איזה אירוע חברתי, ונדביקו משהו כמו 29, הבוקר היו 21, והעניין תחת שליטה. מבחינת העיר, בסי שלנו היינו ב-127 מבודדים, וב-14 נגועים. היום אנחנו מדברים רק על 8 מתוך העיר, כאילו בגרעין העיר טייבה, חוץ מהשכונה הדרומית. טייבה מתמודדים טוב איתנו, אנחנו יש לנו מעל 75, בני מעל 75, 970 תושבים, מעל 65, 3,227 תושבים, ואנחנו דואגים להם, אנחנו בקשר מתמיד איתם, ואני רוצה להגיד חן למחלקת הרווחה, וגם מילה טובה לפיקוד העורף שמשתף אותנו פעולה בצורה מדהימה, ולהכלל הטייבה, פטין, גרני שהוא הפך חלק בלתי נפרד מהנוף בטייבה. זהו, רציתי לשאול אותך באמת איך שיתוף הפעולה הזה עם פיקוד העורף, זה הולך חלק, האם האזרחים מצייתים? חופן, זה לא פשוט, כי יש מקומות שאנשים אומרים אולי זה המצאה. תראה, אנחנו היינו הרשות הראשונה שמיד החלטנו לבודד את העיר בהרבה גורמים, סגרנו הרבה את מוסדות החינוך ממש על ההתחלה, ה-99.9% מהתושבים מצייתים להוראות, אבל אתה יודע, זה שלא מפחד מכדור בקנה, הוא לא יפחד בקורונה, וזה אני מניח שהמשטרה תטפל בהם. מבחינת המשמעת והתושבי טייבה מתנהגים למופת, זאת עיר גדולה, הכי גדולה במשולש. כמה תושבים יש בטייבה? 51,000 תושבים, והם מתנהגים באמת בצורה אחראית, ואני משווח אותם על ההישמעות וההיענות
להוראות הממשלה. לגבי היחס למוסדות הממשלה וכדומה, אנחנו בשיתוף פעולה מתמיד, אבל אי אפשר להפוך את חודש הקורונה לאינדיקציה של שיפור יחסי ערבים ויהודים. זה כבר סיפור אחר. ברור, בוא לא ניכנס לזה עכשיו. אני רוצה לדבר איתך על הרמדאן. איך ברמדאן אתם מקפידים שאנשים לא יתקהלו ביחד? קודם כל, זה חודש פולחן, אתה יודע, הרמדאן, זה, כן. אנחנו מחכים לזה משנה לשנה. אבל יש הוראות שאי אפשר להתכנס יותר מהמשפחה הגרעינית. ואנשים מצטייטים לזה. אני למשל, יש לי דודה שגידלה אותי, אני מאז תחילת הרמדאן, אפילו קצת לפני, היא בת 77, עד היום כבר אולי שבועיים, שלושה, לא ראיתי אותה. אני בקשר איתה בטלפון, ואני מניח שכולם ככה מתנהגים. תגיד, זה נכון שיש בושה בחברה הערבית להגיד שאתה חולה בקורונה? א', זה מתחיל להיות ככה, ואני חייב להגיד, זה אחד הסיבות לזה, דרך אגב, זה לא רק בגלל חברה ערבית, גם אני חושב בחברה הישראלית כולה, ערבית ויהודית. לא, בחברה היהודית, הבן אדם לא מתבייש להגיד שהוא חולה, אני שואל האם יש משהו... אני לא מסכים. אני לא מסכים איתך, אבל בוא לא נהיה חלוקים בעניין הזה, אבל כן, במגזר יש היום סטיגמה שכאילו קורונה זה כמו עד, ואנחנו מדברים... זה כמו מה? לא הבנתי. כמו עץ, כאילו, מתביישים, אנשים מתביישים מזה, ואנחנו עושים המון הסברה שזה לא מחלה מביישת, וזה כמו כל מחלה אחרת. כן, אבל מה הסיבה? אני רוצה, שואה, אני מנסה להבין, זה כאילו, נגיד ביהדות, בקטעים מסוימים היה, שאם בן אדם חוטף מחלה, יכול להיות שהוא חטא. זה בחברה הערבית אותו הדבר, אם חטפת קורונה אתה לא בסדר? אתה יודע מה, ראיתי את זה באחד העיתונים, שהתייחסו לזה כאילו בחברה הערבית, אומרים את זה כאילו מי שחלה בקורונה זה כופר, אין, זה שטות, אין דבר כזה. אז למה זה בושה? אבל יש את הקטע של הבושה, זה נכון. למה? אנחנו מנסים להסביר, רופאים עולים, יש רופא באותה שכונה, בשכונה הדרומית של הבדואים, שלקה בקורונה, הוא יצא, היצא אמיץ, יצא בסרטונים ודיבר שזה לא בושה ותלכו להיבדק, ואני אומר לו באמת תודה, כי מאז שהוא יצא בכמה סרטונים שאנחנו הפצנו, גם האימאם התגייס לזה של המסגד, אנחנו עברנו את 400 בדיקות רק בשכונה שם. שואה מסראווה, אני מקווה שאמרתי את השם שלך נכון. זה בסדר, רק תגיד זה בסדר. רמדאן קרים, אני לא יודע להגיד זה חג שמח בערבית. רמדאן קרים. ויאללה, תהיו בריאים. תודה רבה. תודה, ורק נדע ימים יותר טובים. אמן, להתראות. קובי פינקלר, ערב טוב. הסיפור הוא יותר אצל הדרוזים, אבל הסיפור הוא נכון, הסיפור הוא אמיתי. הצלחת להבין למה הם מתביישים? הוא הלכתי איתו, הוא לא... סיפרתי לך כאן את זה בשולחן הזה לפני עשרה... למה? תסביר. מכיוון שלפי האמונה הדרוזית, בעיקר... לא הדרוזי, ערבים, אתה הולך איתי למה שאתה יודע. היא לא הולכת לך שני דברים. חברות מסורתיות. גם הדרוזים וגם הערבים. בשל העובדה שברגע שיש מגפה, ברגע שיש מכה, סימן שחטאת. אבל גם אצל הדרוזים, אז כן חטאת. וגם אצל הערבים, יש כאלה שמאמינים, ויש כאלה שפחות מאמינים. העדה הערבית, כאשר דיברתי איתה בשבוע שעבר, גם באום אל-פחם, באותם שכונות שצהל סגר עליהם, גם בדיר אל-אסד, כאשר הגעתי לשם למקום, ואתה יושב עם קצין הקישור של המועצה עם פיקוד העורף, אתה מבין מהתושבים שזו ההרגשה שלהם. שזו ההרגשה. לכן, אל תדבר על זה בחוץ. הבנתי, ודרוזים זה יותר, כמו ערבים או אפילו יותר חמור? לא, איזה דרוזים, יש דרוזים שמאמינים. שוב, אתה מאמינים ולא מאמינים. נכון. טוב, אני רוצה להתחיל איתך קודם כל ביום הזיכרון. מה זה יום הזיכרון בשבילך באופן אישי? קודם כל חבר לכיתה, שגדלתי איתו מכיתה א'. מי, תגיד שם? משה טל, השם יקום דמו, ואביו היה שופט בבית המשפט העליון. אביו צבי טל? נכון, ואחיו חבר טוב שלי. ואני ואחיו נאלצנו לבשר למשפחה במלחמת יום הכיפורים. שלושה שבועות אח שלו חיפש אותו במקום אחד. אני הייתי במקומות אחרים במלחמת יום הכיפורים. אני גם כן בוגר של המלחמה ההיא. בסופו של דבר, אחרי שלושה שבועות, ואחד שישן לידך בישיבה התיכונית במשך ארבע שנים. איזו ישיבה? בנתיב מאיר. בנתיב מאיר, ולאחר מכן במבשרת, הקמנו את מבשרת. וביום הכיפורים הזה, הנוכחי הזה של הרב נחורים, תפשיל המדלד, באנו לישיבה, אני וחבריי, כדי פשוט לעשות את יום הכיפורים בישיבה, כמו שרבים מחבריי עושים, עוזבים את הבית ל-24 שעות, ההורים מוותרים עלינו, ואז בשתיים בצהריים הצפירה, וההמשך ידוע, וזה החבר שעליו אני חושב כל יום הכיפורים, כל ימי הזיכרון בצפירה, גם בערב גם. יהי זכרו ברוך. עכשיו אני רוצה, בוא נעבור למצב הצבאי, ישראל תוקפת בסוריה.
עוד מילה אחת, יש לי עוד תשובה אחת, כי יש חבר של הבן שלי שיצא מהדירה שלנו, ממש שנינו היינו יחד, שניהם, הבן שלי והוא, הבן שלי מוצב דלעת בלבנון, הוא מוצב לידו, מוצאי שבת הם נפגשים, יום שישי בערב נפגשים, יום ראשון בבוקר שניהם בטרמפיאדה, אני מביא את הבן לטרמפיאדה, שניהם יוצאים לכיוון לבנון, מוצאי שבת אני צריך לבשר לבן שלי שהחבר שלו עלה על מוקש ונהרג, נטען. תגיד את השם. אופיר בסול. אופיר בסול. יהי זכרו ברוך. בוא נעבור לתקופה של ישראל בסוריה. נכון. זה אתה אמרת. התפלאתי, אמרתי, אני תזרום איתי. אני מקשיב לכל מיני. אני רואה איזה קוקי דינור שם עולים. אתה צודק. תשמע, הסיפור של סוריה, בהחלט מערכת הביטחון, גם שר הביטחון אתמול רמז לנו, אתמול בדיון היומי שלו, אגב, הוא עושה את זה בצורה נפלאה, בדיווח היומי שהוא עושה כל פעם. אנחנו רואים, אני רק רוצה לעצור אותך, סליחה, אנחנו רואים תמונות שהסורים פרסמו היום מהתקיפה. בבקשה, תמשיך. נכון, גם גורמי אופוזיציה וגם גורמים סורים. הם מדברים על כך שהיו שם ארבעה הרוגים. אז אתמול שר הביטחון בנט אומר, בואו תקשיבו, תהיו קשובים ותהיו ערניים למה שקורה בצפון. באמת, משהו מתחולל שם. בחודש האחרון, בחסות הקורונה, האיראנים מנסים להסתיר מהעם שלהם את דבר המתים הרבים שעולים שם כל העת, ולכן הם מנסים כל הזמן לנסות להעביר משלוחים לפרויקט הטילים המדויקים, וצהל, מערכת הביטחון, לא זו בלבד עכשיו, שהחליטה בחודש האחרון, בגיבוי הרמטכ"ל, בגיבוי שר הביטחון, ושר הביטחון, אני מוכרח לומר כאן, מנצל גם את הפרצה הזאת, שראש הממשלה באמת עסוק. בקורונה. 24 שעות מלא בקורונה, ובדיונים עם גנץ, ולכן הוא קיבל יד חופשית לפעול שם, אם זה באמת מדינת ישראל, אבל מישהו עושה שם עבודה יפה, לא רק לפגוע באיראנים, אלא פשוט גם להוציא אותם משם. ואתה רואה יום אחרי יום, כיצד בתמונות, בתמונות הלוויין, קיבלתי אתמול תמונות מהלוויין, חלקם גם אפשר לראות אותם אחר כך, של מקומות שבהם האיראנים היו שם לפני שבוע, שבועיים, חודש, והם פשוט נוטשים. הם מבינים שמישהו יודע עליהם כל דבר. גם הסיפור של הקש במכונית בשבוע שעבר. שהיה, כן. נכון, גם היא הייתה דוגמה שמדינת ישראל החליטה לרמוז להם, אנחנו יודעים עליכם, תיזהרו. אנחנו לא פוגעים בכם עכשיו, כיוון שאנחנו לא רוצים לחמם את האווירה מי שעשה את זה, אבל מי שעשה את זה ידע לפגוע היטב במכונית, כלומר לא במכונית עצמה, אלא לפגוע בכל אתה דבר. אומר פה כותרת בעצם, אתה אומר שההתקפות המתגברות שאני מייחסתם לרביעה, בנט, נורקין, כוכבי ונתניהו. זה פייר להגיד את זה? זה נכון? כן, נורקין פחות רלוונט. פקד חיל האוויר, נראה לי, אוקיי, בסדר. אתה יכול להגיד גם ראש אמ"ן וראש המודיעין. אתה יודע, אתה צודק, נכון? אז כוכבי, בנט ונתניהו, בסדר? כן. ההתקפות המתגברות האלה גורמות בעצם לאיראנים לסגת מחלק מהמאחזים שלהם בסוריה. זה ממש כך, אתה רואה את זה בתמונות של הלוויין של הארגונים השונים, yeah. כולל חברות ישראליות. יש חברות לוויין ישראליות שמתפעלות את הלוויינים לצרכים אחרים, אבל הם נותנים לנו מידע, והם מראים לנו מקומות שבהם האיראנים היו לפני שבוע, שבועיים, חודש, ועכשיו הם עוד אינם שם. ועכשיו הם אינם שם יותר, כיוון שמדינת ישראל פועל. בוא נסיים יום הזיכרון מחר. בג"ץ דחה את העתירה שתאפשר למשפחות השכולות לעלות לבתי העלמין הצבאיים. תכלס, קובי, משפחה תגיע מחר להר הרצל. מישהו יגיד לה, אל תיכנסי? לא. לא, חד משמעית, דיברתי עכשיו עם כל, בדרך לכאן, עם כל גורמי המשטרה הכי בכירים שיש. הם ניסו בכל דרך, כולל שר הביטחון ששיגר לפני שעה, גם כן מסר מאוד מרגיע, וברור, ואחד, אני מבין ללבכם, תשמע, אני רוצה להגיד לך שבאמת נסעתי אתמול וביום חמישי לבתי העלמין, לפגוש על המשפחות, ראיתי אותם בעיניים, דיברתי איתם בהר הרצל, ורובם ככולם מבינים. אני לא יודע מה הסיפור של הבחור הזה, של הבן הזה, אני מבין את הכאב שלו, אבל באמת זה לא היום המוות של היקיר שלהם. גם אותה משפחה שסיפרתי לך לפני שתי דקות, משפחת בסול, דיברתי אמש עם האם דינה, והיא אמרה לי, אני מבינה את הצבא, מבינה את המדינה, אני לא אעלה מחר. עליתי בשבוע שעבר, אני אעלה בשבוע הבא, זה לא משנה לי. כלומר, באופן אמיתי, מי שיגיע להר הרצל, אף אחד לא יעצור אותו שם בכניסה. לא יעצור אותו, יסבירו לו למה לא כדאי לו. לכן, הצפי של המשטרה, זאת הערכת המודיעין לפני 10 דקות, ממש לפני שנכנסתי כאן, שיגיעו בין מאות לאלפים, אבל אם שנה שעברה היו 1.5 מיליון איש בבתי העלמין... זה לא תהיה תמונת המצב, והם יצליחו לדלל את זה. אז הפעם יהיה פחות, וצריך גם לזכור ולראות את התמונה. המשפחות מגיעות כבר בכל הימים האחרונים, בשבוע האחרון, ובהמשך השבוע המשיכו להגיע, לעלות. הם מקבלים שם יחס נפלא מאותם חיילים שנמצאים, שמביאים להם זרי פרחים, וההתייחסות היא מכובדת. הדיווחים הם דיווחים מאוד מפרגנים לאותה מערכת, וחיילי צה"ל נמצאים שם כדי לקבל אותם ועומדים ליד הקברים. זה מרגש. בוא תשמע יחד איתנו את אבי רט, עורך התלמוד הישראלי,
הוא השתתף בקרב בסולטן יעקוב. נכון. נכון? והייתי בקבר של אתמול, שבהייתי בקבר של זכר ברמון. זכר ברמון, מי? שהביאו אותו לא מזמן. ומצאתי גם שם את הטלית שלו. איפה מצאת את הטלית שלו? במה שהיא נמצאת עכשיו ליד הקבר שלו. יש לי תמונה כאן בטלפון. חבל שלא הבאת לנו. אבי רט, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו בסקייפ או בטלפון איתו? או, בוא תספר לנו את הזיכרונות שלך מהקרב הזה. טוב, זו משימה קצת קשה. ברור, תתמצת את לב הסיפור, את ההתקלות. שנים, מדובר על גדוד של חיילי הסדר, בעיקר אנשי הצוות, אנשי סגל רגילים, אנחנו ב... רגע, אתם שריון, נכון? אנחנו שריונרים, גדוד שריון של הסדרניקים. כן. שהוא בא בישיבות קרם ביבנה, ישיבת הכותל ושעלבים בעיקר, והסמינר בישיבת הדרום. אנחנו יוצאים לקרב בסיוון... תשמ"ב, 1982, בגזרה המזרחית, ונקלעים למערב סורי בדרום לבנון, באזור הבקה. נכנסים לקרב קשה, שבסיומו נחשב כאחד הקרבות הקשים בתולדות צה"ל. בסיומו של הקרב אנחנו עם למעלה מ-20 הרוגים, 40 פצועים ו6 שבויים ונעדרים. שניים מהם, לצערנו, גם אחרי 38 שנים, עד היום הזה, יהודה כץ וצביקה פלדמן. תגיד לי, זה סיפורו של הקרב, נכון? הוא חלק מהכישלון של צה"ל להגיע, למיטב זיכרוני, לכביש ברוד המסק. האם אתה כועס, אגב, זו המשימה האסטרטגית שצה"ל נכשל בה לאורך כל החזית, האם אתה כועס על מישהו בעקבות הקרב הזה? אני לא חושב שהמילה כעס היא מילה שהיא מתארת מה שאנחנו מרגישים. אנחנו קודם כל כואבים ואבלים, ואנחנו עם פצע פתוח, וזאת הנקודה המרכזית מבחינתנו. כי אנחנו 38 שנים אחרי עם קרב שעוד לא נגמר. מבחינתנו כחברים, כחברים לנשק, כחברים לישיבה, כל זמן שהספקות לא הותרו לחלוטין, אמנם משהו קצת הייתה בו נחמה כשהגיעה גופה של זכריה בשנה שעברה, עדיין יהודה וצביקה פלדמן לא איתנו, עדיין הפצע פתוח, אנחנו הערב נתכנס כל החברים לגדוד לטקס זיכרון ותפילה, וכל זמן שהקרב לא יסתיים והפצע פתוח, אז לכן המילה כעס היא לא מילה נכונה. יותר מטען ומסע שאנחנו לוקחים איתנו, של השארת חברים בשטח, ואנחנו לא כרגע במקום של מחפשים אשמים, ועדות חקירה, אנחנו לא שם. כעס זה לא תוכנית עבודה. זיכרון זה תוכנית עבודה, ועם זה אנחנו הולכים כל אחד בחיים שלו, בהתמודדויות שלו. אתה עורך התלמוד הישראלי, אני רוצה שתסביר לצופים שלנו בכמה מילים מה זה. מה זה לעורך את התלמוד? למיטב ידיעתי ערכו אותו כבר... עוד לפנינו. מה זה אומר? זה נכון, אתה יודע, אבל כל דור מוסיף את הקומה שלו בענווה, אבל משתדל להוסיף. אנחנו לפני כ-10 שנים ברשותו של מאיר יעקובסון, מנכ"ל חברת מדיסון, חברת תרופות, שלקחה חסות על הפרויקט. אנחנו בעצם רוצים להנגיש את כל עולם התלמוד ואוצר התלמוד לעולמם של הילדים. ואנחנו בעצם יצרנו דף יומי לילדים באמצעים של הנגשה יפה, מצוירת, ידידותית, סרטונים, עם פרויקט שבעיקרו המגמה הכללית היא שילדים יתחברו לדף היומי, ושהילדים יתחברו באמצעות ההורים, הסבים והסבתות. לכן אנחנו למשל מחר או מחרתיים ביום העצמאות, פונים להורים ולילדים ואומרים, קחו את סבא וסבתא שיושבים לבד בבית, ותתחברו אליהם ותתחברו איתם, וחברו אותה של לימוד ערכה משותפת שהכנו של דף יומי, של לימוד ההיסטוריה היהודית, של פרקים בתולדות מדינת ישראל, של חידונים, סרטונים וכו' וכו'. אנחנו רואים את הניתוק כבעיה מרכזית, לא רק בקורונה, אלא בכלל ניתוק בין-דורי, והפרויקט הזה גם מנגיש את הדף היומי, גם מחבר את הילדים לזהות שלהם, וגם מחבר בין דורות, וזה מה שאנחנו עושים כל שנה. כלומר, אתם עושים פרויקט למידה מיוחד לכבוד יום העצמאות, בלי... נכון. זה מיוחד הפעם ליום העצמאות בזום. זה קורה כל השנה בבתי הספר. ברור, כן. כמה נסיבות, אנחנו רוצים שהסבא... יקבע חברותה עם הנכד שלו והסבתא עם הנכדה שלה, בזום ביום העצמאות, אנחנו חושבים שזה יהיה משהו מרתק ויפה, וכל זה כמונגש לילדים, הדור הבא של לומדי הדף היומי. זה התלמוד הישראלי. וזה חודר? אנשים קונים את ה... נדמה לי שזה משהו כבד. כל הקטע הוא שאנשים לא קונים. כל הפרויקט הזה הוא וולונטרי, הוא בחסות חברת מדיסון. אנחנו כולנו נרתמים לזה מתוך פילנטרופיה, לא מתוך עסק כלכלי, לא מוכרים שום דבר. כל מי שמוריד מהאתר, או כל מי שמקבל בוואטסאפ, מוריד, יכול להדפיס, יכול לא להדפיס, לומד. אנחנו כבר עושים את זה הרבה שנים בכל העולם, יש לנו עשרות אלפי ילדים והורים,
התגובה היא של נתינת זמן איכות למשפחה ולתא המשפחתי, דרך נושאים של יהדות, ציונות, היסטוריה, ערכים, מידות וכדומה, אנחנו רואים בזה ברכה גדולה, שבעצם בכדור אחד אנחנו פוגעים בכמה מטרות, גם במטרה של הלימוד, לימוד התורה, לימוד התלמוד, החיבור לעבר, וגם במטרה של החיבור הבין-דורי, ובמיוחד עכשיו כשהסבים והסבתות יושבים כבר שבועות רבים בבית ולא יכולים לחבק את הנכדים, הנה לנו כלי שהוא גם כלי טכני, אבל גם הוא כלי מתודי לחיבור בין-דורי. ואם שאלתם מקודם מה אנחנו לוקחים איתנו מהקרב בסולטן יעקב, לפחות אני באופן אישי, אני לא לוקח כעסים, כי כעס, כל פנים אותי לא מביא לשום מקום. מתרגם את הכאב ואת השכול לעשייה וליצירה בין-דורית, מבחינתי, זו הדרך הנכונה והטובה והאנרגטית ביותר להנציח ולזכור. ללא ספק, אז תרשי לה לסיום שאלה קצת לעומק אם אפשר. כל הפרויקט הזה כמובן הוא מבורך והכל, אבל רציתי לשאול אותך, האם אתה חושב, איך אתה עונה לאלה שאומרים שהתלמוד, עם החשיבות העצומה שלו והמפוארת וכו' וכו', הוא קצת מסמל את החיים של הגלות, והיום אנחנו במדינה מתחדשת, תורת ארץ ישראל, של הרב קוק, אולי אנחנו צריכים לתת את ההדגשים, את הפוקוס במקומות אחרים. מה אתה אומר לאנשים האלה? אני אומר שאנחנו בונים בניין, קומה על גבי קומה, ולא הורסים בניין ובונים בניין חדש. כל קומה בהיסטוריה היהודית, מאז שמשה רבנו ירד מהר סיני, היא קומה נוספת. משה מסרה לחכמים ויהושע וזקנים, ובית ראשון ובית שני, והמוראים ותנאים וסבוראים וגאונים וראשונים ואחרונים, כל אחד מוסיף את הקומה שלו. הוא לא מוחק את הקומה שקדמה לו. הדור שלנו נמצא במציאות של אינטרנט ופייסבוק ונוער שנמצא במקום אחר מההורים שלנו, ואנחנו שונים מהסבים שלנו, והם היו שונים מהסבים שלהם. כל דור, כמו שוטנשטיין ושטיינזלץ, מחפשים את ההנגשה שלהם לליבות של האנשים. העיקר, שיאהבו, שילמדו, שיתחברו. ולכן אנחנו לא באים חלילה לא לחזק את הגלות, ולא למחוק את מה שהיה בעבר, אנחנו באים בענווה להוסיף את הקומה שלנו, ואם היום ילדים מתחברים באמצעות הזום, או האינטרנט, או הפייסבוק, אנחנו נהיה שם כדי לחבר אותם, כדי לתת להם את רלוונטיות של התלמוד גם להיום. אם ילד לומד היום על ערכים של ענווה, של לשון הרע, של רכילות, של ויתור, של חסד, אלה ערכים ששייכים לגלות. אם ילד לומד כיבוד הורים, זה ערך ששייך לגלות. לכן אלה ערכים שערכי נצח, אחד ועוד אחד תמיד יישאר שניים, והתלמוד תמיד יישאר רלוונטי, וחוכמת המחנכים והמלמדים יהפוך את זה לעוד יותר רלוונטי. אז אם עושים סוגיה למשל כמו לשון הרע ורכילות, ומתרגמים אותה לביוש בפייסבוק ובוואטסאפ, לשיימינג מה שנקרא. זה לא רלוונטי. אבי רט, שרקוח גדול, עורך התלמוד הישראלי, בוגר הקרב הלא פשוט בסולטן יעקוב, אנחנו נאחל בהזדמנות הזאת שכל הנהדרים שלנו ישיבו לגבולם. תודה רבה לך. עידית, רצית להעיר הערה לגבי הלימוד שהוא מוקדש להם? קודם כל, הילדים שלי לומדים את התלמוד הישראלי, יש לנו גם את הספרים בבית, וצריך להגיד שהם עשו השנה חידון ראשון, גדול, ארצי, והם גם הופיעו בעיתונים המגזריים, ובאמת יכלתם ללמוד. עכשיו החידון עצמו לחג שהם מעלים, הוא מוקדש לזכרו של הרב ישעיהו הבר, ובאמת בהצדעה לכוחות הביטחון והרפואה. שיגן את כל התרומות של כן, ובהצדעה לכוחות הביטחון והרפואה. וצריך לומר שמאיר וצילית יעקובסון, מאיר יעקובסון שהוא המנכ״ל של באמת מדיסון, שהזכיר אותו אווירת, זוג מדהים שפועלים באמת בקירוב לבבות ועושים עבודה נפלאה. עידי, תודה. הרצל חג'אג', אביה של סגן שיר חג'אג', זיכרונה לברכה. סגת. מה נשמע? בסדר. ימים יותר קשים שמתקרבים ליום הזיכרון? נשמע, ימים יותר לחוצים, קשה כל השנה. אני אומר... אתה ואשתך פייטרים. אני ואשתי שייכים לפורום בוחרים בחיים. אנחנו קבוצה, אנחנו לא לבד, אבל אנחנו קבוצה שלוחמים בהרבה מקומות. כתבת מכתב השבוע. כתבנו מכתב בקשר לטקס האלטרנטיבי, אתה מדבר? כן, לגלץ לתאגיד. כן, כי כתבנו מכתב גם נגד שחרור מחבלים בעסקה שנתניהו רוקם עכשיו, עסקה מסוכנת מאוד שרצה מאחורי הקלעים. בוא נעשה אחד אחד, נתחיל בתאגיד ונעבור לנתניהו. אז כתבנו מכתב לתאגיד פה, שנתן, עשה פרומו או קידום לטקס האלטרנטיבי הפשוט בזוי. בזוי, מביש וחצוף. שאני יכול להגיד לך ששנה שעברה... אין מילים מספיקות כדי לתאר
את גודל החרפה והחוצפה, נכון. להשוות את חיילי צה"ל והנפגעים שלנו, ולו לא... ברמז, באותה במה, עם המחבלים הארורים. אבל לא זה מובן. לא רק תאגיד כאן, זה הרבה יותר גרוע. בשנה שעברה הצלחנו למנוע את הכניסה, כי שנה שעברה זה לא היה בזום, הצלחנו למנוע את הכניסה בעצם של משפחות מחבלים, ומחבלים, תקרא לזה לשעבר, מחבלים בנשמה. אין מחבלים לשעבר, מחבלים. יופי, מחבלים. הצלחנו למנוע את זה. שר הביטחון אז, אם אני זוכר, זה היה נתניהו, או שהוא היה זה, החליט שהם לא נכנסים לפה, ובגץ, ידיד המחבלים, הפך את ההחלטה ואמר שכן מותר להם להיכנס לפה, והיה טקס בערב יום הזיכרון, בגני יהושע, עם אלפי אנשים שבאו, ומבחינתנו זה ממש אצבע בעין ולירוק על החללים שלנו, על כבוד החללים שלנו, שלי, של שיר אישית ושל שר חללי זכות. בוא נעבור למה שדיברת על נתניהו. למה אתה אומר שהעסקה שנרקמת היא מסוכנת? כי ראינו את התוצאה של עסקת שליט, שוחררו 1,000 חיות אדם לרחוב. יש לנו בפורום מספר לא מבוטל של משפחות שנרצחו, כמו הדס מזרחי, שבעלה, סליחה, ברוך מזרחי, נרצח על ידי משוחרר שליט. מאות פיגועים שמוכוונים, שלושת הנערים, זה על ידי משוחרר שליט, שהוא הכווין את הפיגועים שלהם. אתה לא יכול לשחרר, אתה לא יכול, אני קורא לזה ככה, אתה לא יכול לבחור בדרך הכי קלה והכי מסוכנת כדי להחזיר את הנעדרים. יש לך את הצבא הכי חכם במדינה, באזור, סליחה, יש לך את הצבא הכי חזק באזור, תמצא דרכים אחרות. אתה יודע בוודאות, הרצל? תדאג, ש... כן, יש, ואני שלחנו מכתב לראש הממשלה, למייל שלו, שאני יודע שהוא נח על השולחן שלו. אנחנו בקשר עם הסובבים שלו. שלחתי מכתבים לכל השרים ולכל החברי כנסת שיכולים להשפיע. הם לא מצייצים, הם לא מצייצים. לא מגיבים. לא מגיבים. לא ענו לכם. חוץ מילה נחמדה פה ושם, כאילו איזשהו... קיבלנו את מכתבך. כן, משהו בסגנון הזה, הם מתעלמים, וזה יותר מסוכן לנו, אנחנו רואים את המצרים משחררים ב... התעלמות גם לצד השני. ידית, רוצה... אני אומרת שההתעלמות לפעמים היא גם באמת לצד השני. בסופו של דבר צריך לשים אבל את הדברים על השולחן, ולהגיד שאותה שריטה שיש לעם שלנו מעסקת שליט, לא צריכה להשפיע על היחס שלנו לאותם שבועים ונעדרים היום. כי כן צריך לומר, ומשפחת גולדין בכל המאבק שלה חורטת על דגלה את הנושא הזה של הומניטרי תמורת הומניטרי. נכון. ויש מספיק דברים נכון. שנכנסים עידית, שבאמת עידית, אפשר... בואי נהיה כנים, בואי נהיה כנים עצמנו. זה לא מה שאת אומרת. את מייצגת אותם והם גם אומרים את זה, לא שאת טועה. אני אומרת, אבל בסוף הלחץ שמשפחת גולדין מפעילה, צריך לומר את האמת, אבל... הלחץ הזה יוביל לשחרור מחבלים. עוד פעם. אי אפשר להגיד, אנחנו לא חוצים, אבל אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו לא חוצים? אני יודע שאתה רוצה להיכנס לנסערה. אבל ברגע שאתה מפעיל לחץ, אתה לא יכול אחרי זה לא ולהגיד, פוס רק הומניטרי מול הומניטרי. צריך לומר שכששר הביטחון נפתלי בנט לא משחרר גופות של מחבלים, ומתמקח על כך, ועומד על כך, מה שהיה כאן כל השנים, שחרור אוטומטי, וגם כספים שעוברים אוטומטית. אז כשבא באמת שר ביטחון, וצריך לעשות צעדים כאלה, וצעדים חזקים קדימה בנושאים האלה, באמת ההומניטרי תמורת הומניטרי, ולשים את זה על השולחן. אבל יש, ולא לבוא יש ולהגיד... רצל, משפט אחרון לסיום. יש לא מלא דרכים אחרות וחכמות, ולא חייבים לבחור בדרך הכי קלה, והמחיר מסוכנת לזכה ישראל. אפשר, אני לא צריך להגיד לצבא מה לעשות. אפשר לעשות מלא דרכים, גם הומניטרי, גם על ידי חטיפת אנשי חמאס, הורדה של... מה שתעשו, יש מלא דרכים. אני לא אגב לא שמעתי עדיין את הדברים שהרצל אומר, וכי כל הזמן יש ספינים... לא, כן, יש דיבור, לא. לא, בסדר, אבל כל הזמן... הוא לא ממציא. לא, יש ספינים. הוא לא ממציא, יש דיבור... כבר שלושה חודשים. יש דיבור על 200-250 מחבלים. יש ספינים כל הזמן. הם רוצים לשחרר נשים, ילדים וזקנים, כאילו הם איזה חמודים. שום דבר עדיין לא נח על השולחן, ולא, אתה יודע, יש ספינים כל הזמן. אני שומעת את זה כבר משך כמה שנים שבאמת אני מלווה את אותו מאבק. כן, אני רוצה להגיד, הרצל, העניין של התאגיד, שבאמת אתם מובילים, שזה באמת בושה וחרפה מה שקורה כאן, ואותו משפט שמי שמרחם על החברים. משפט אחרון לסיום, כי אנחנו צריכים... התאגיד זה רק סימפטום, זה שהם באים, עושים פה את הטקס המזוויע שלהם בתוך יום הזיכרון שלנו, זה הבעיה הכי גדולה. שעשו, למה לא עושים את זה ברמאללה? שעשו את זה ברמאללה, בעזה פעם. אתה יודע למה לא עושים? לא, אני רוצה שיחזרו משם. הרצל חג'אז', אנחנו שוב ננחם אותך, תמשיכו אתה ואשתך בפעילות החשובה שלכם. תודה רבה. יישר כוח גדול. נמשיך. שיהיה חג עצמאות שמח. חג סבוב. תודה רבה. תודה לכם. אנחנו נצא לפרסמות, תכף נשוב. ערב טוב לליאור ימין, מנהל בית העלמין הצבאי קריית שאול. ערב טוב, שמעון. מה צפוי להיות מחר בבית העלמין, בקריית שאול? אנחנו נהיה כאן.
נציגים של היחידה להנצחת החייל, של אגף משפחות והנצחה, יהיו פה הסמפכ"ל וסגן הרמטכ"ל, נעשה פה טקס קטן, סמלי, וללא קהל. אם יגיעו משפחות לבית העלמין בקריית שאול, מישהו יעצור אותם ויגיד להם אל תיכנסו? איש לא יעצור אותם. איש לא יעצור אותם. זה בקשה שפונים לליבם. אומרים להם, אל תבואו עכשיו, לא עכשיו. מה השאלה בעצם, שמעון? השאלה היא, בעצם אתה אומר שפונים לליבם ומבקשים לא לבוא, אבל אף אחד לא יעצור אותם. מבקשים לא לבוא, אבל אף אחד לא יעצור אותם באופן פיזי. זה מה שאני מדגיש. אתה מבין נכון. תראה, רובם הגיעו, רובם פקדו את המקום. יהיו כאלה שיחליטו להפר את החלטות הממשלה וכן להגיע. אבל אנחנו כאן לא נעצור אותם. זה בכלל גם לא התפקיד שלנו, מי שצריך לעשות את זה. אם צריך לעשות את זה במשטרת ישראל, ממש לא אנחנו. תראה, כשיש נפטר רגיל, אבא שלי זיכרונו לברכה, אנחנו עולים לקבר ביום השנה. חייל עולים לקבר פעמיים, גם ביום השנה וגם ביום הזיכרון? נכון. גם ביום השנה וגם ביום הזיכרון פעמיים. כלומר, הם עולים פעמיים. עכשיו, האם יש משפחות שעולות יותר פעמים? כי בכל אופן, הרי זה הכל טרגדיה אינסופית, אדירה, של בחורים צעירים שנפלו. בוודאי. כל משפחה לוקחת את זה בדרכה שלה. יש משפחות שבוחרים להגיע על בסיס יומי, אחרים פעם בשבוע בימי שישי. כל משפחה בוחרת לעשות את זה, לא, אין איזשהו חוקיות לנושא הזה. לא הבנתי, יש משפחות שמגיעות כל יום שישי? יש משפחות שמגיעות באופן קבוע כל יום שישי, כן. במשך שנים? במשך שנים. הן כבר מגיעות באופן יזום ביחד, משפחות, אני יכול להגיד לך, בחלקות מסוימות שהן כבר קובעות שעה ומגיעות ומתייצבות יחד. זה הדרך שלהן לעבור את השכול לפעמים ביחד. לפעמים פשוט יותר קל להן. זה כל אחד בדרך שלו להתמודד. יש אנשים... כל אחד בדרך שלו להתמודד. נכון, בדיוק. נכון. יש אנשים שגם מגיעים כל יום? יש, בוודאי. יש אנשים שמגיעים כל יום. אני יכול להגיד לך, יש אנשים שמגיעים בשמונה בבוקר לשתות פה את הקפה הראשון של הבוקר ביחד עם, עם הבן. ואחרים שמגיעים בשעות אחרות, ממש בשעות קבועות על בסיס יומי. מי שבוחר לעשות את זה, זה לא רק שזאת זכותו, אנחנו מקבלים אותם באהבה. אני פה, היחידה פה, כל האגף, מקבלים אותם פה. שמע, קשה לשמוע את זה, הלב נקרע. ידית, מה את אומרת? אני אומרת שיש פעמים שאתה עולה לבית העלמין ואתה רואה באמת קברים מושקעים ומטופחים של הורים שנמצאים שם ובאמת בני משפחה, כמו שהוא ציין, שנמצאים כל הזמן. אין ספק, זה קשה, זה נוגע ללב. ליאור, אתה רוצה להגיד מילה לסיום למי שרואה אותנו, למי שאמור לבוא אליכם מחר? או בכלל למשפחות השכולות? אני רוצה שהם ידעו שאנחנו כאן, שאנחנו מחבקים אותם. כולנו. אנחנו נעשה הכל כדי להקל את זה עליהם. אנחנו איתם, לגמרי איתם. ואני גאה בעבודה הזאת, אני גאה בה, אני באופן אישי, ובכלל, כל מי שעובד איתנו במקצוע הזה, בתחום הזה, זה אנשים עם נשמה, אנשים שבאמת נותנים את כל כולם, והמשפחות יודעות את זה וזה מקל עליהם. מקל עליהם, הם יודעים שיש פה אנשים שיעשו הכל כדי לטפל, לעזור, לסייע בכל דבר שרק ניתן. יישר כוח גדול, אנחנו גאים בכם, וכולנו כמובן ביחד מחבקים אותם. תודה רבה לך. תודה רבה, שמעון. תודה רבה. עידית סילמן, תודה רבה גם לך שהיית כאן. תודה רבה. שהיית כאן. תודה רבה גם לכם בערב היום הקדוש והחשוב הזה. איך נגיד את זה? מאבל, אחרי זה לתקומת עם ישראל, אנחנו נתפגש פה אחרי יום העצמאות, נתייחד עם הנופלים, ואחרי זה חג עצמאות שמח לכולנו. נתראות.